עקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לתן דין וחשבון. הוא שואל, מה ההבדל בין דין לחשבון? והוא אומר, דין נותנים על המעשים הרעים. למה לא שמעת בכל השם? חשבון עושים לאדם על העבירות שאחרים עשו בגללו. לא צריך שאדם יגרום לאנשים לעשות עבירות בפועל. מה שהוא עושה משפיע אוטומטית על הסביבה, ואז מחייבים אותו בחשבון שזה גם אתה אשם, לא רק במשרין, גם בעקיפין. זאת אומרת, רוח הטומאה שאתה הפצת בסביבתך בגלל מעשיך השפיע על אחרים רעות, הם לא יודעים שזה ממך אפילו, ואתה תשלם על זה, יעשו לך חשבון. אותו דבר להבדיל, כמובן, מידה טובה מרובה, אם עשית מעשים טובים ונפלאים, השפעת על אחרים, וזה גם בחשבון שלך שתקבל שכר. אז זה תלוי מה עשית.